בליאנס לא. פגר. בסנייפריסטים פה. אני מתמיד בטנק. אוקיי. The bomb has been planted. האחרון אצלי פה, מידל. Alpha team wins. רק תיופת. Round start. התגעגעתי לסנייפר. וואי, איזה מהיר הוא, מה זה? תראה, אבל סבבה, אני מתעצם. בתוך בי, בתוך בי. שקט, די. היית כמה פגעתי באורד? גם אתה פגעת באורד. תסתכל ימינה, דניאל, אולי תראה משהו. גם מפה, תסתכל על הטיות. יש בתוך בי. הנה מולך. עולה לך, אנדרו. חכה, חלונות ואחד עולה איפה אנדרו. לא, הלך, לא עולה כבר. זה ראונד ניבום, נכון? יופי. חבל, בואו לי. אחד בבק. אל תשימו בומב, אני לא רואה. אל תשמין, אני עושה מה יש לי. וואו, הוא לא. בליאנס בבייס שלנו הוא לא. רק באגים, אתה ילד אחר. כן, ארד זה באג, אני ארד. רוצה לברוח, החמור. ימין שלך ארד. במידל, אחת, במידל. Alpha team wins. עשה לי שם פאק זה. איזה גולם. זה לדעת. Round start. אפילו אני לא עושה את זה כזה באכזריות, רק על אנדרו. עשיתי את זה היום לאנדרו, התחלתי את זה. מת, בטנק יש לך. הרשע זה שם. קבום. אסיסט. בק, מה זה קרה? תשמין. אחד ה-HP. יש להם סנייפר אחד. איזה, כולנו לא רואה HP. The bomb has been ימין שלך, אנדרו בתוך בי. שלא יראו אתכם. Alpha team wins. תנו לי להרוג, אני אזיין אתכם, כוסמק. שתיים, אני... איתי, זה הכל מצולם, איתי, לא צריך... מה זה? טוב, פנטסטי. כן, הוא בא הרג אותי במקום זה. אני מסתכל לשמור אותם מזה, פתאום פורצים, אבל היו שם כמה בהריסות אתה שעברו. רוצה, אני אעשה פנטסטיק אם הכל מצולם. Round start. מה אכפת? מקסימום אלא יש להם אני שש שמאל, אני שמאל. אני שמאל. יופי, כולם שמאל, איזה כיף. אני מידל. תפסיק את כל הבאים. תהיה בא. הוא הולך, הוא בוכה. נו, לא יש לי כולם, נו. ילדי אפס, יורים בי בגללך, לא רוצה לעזור, לך תמות. בתוך בימין שם. בעבר ימין. להם שלי. איזה קאמפר בבייס. מה, איזה גיבור. הוא מעליך, הביא אותנו. תכתוב לו קאמפר קנקר. האחרון לא? תשאירו לי פה מקיל אחד. זה אפס אפקטים. מה באגים? אני לא עושה באגים. שיקפצו. דניאל עושה באג. מבטיח לא עשיתי באגים הרבה. יש לי שהם עשו לי באגים. I'm Garrity, with me. Bravo team לא, wins. נו, דניאל, בן זונה אתה זורק נייד. בכך אני לא מצליח להרוג אותו. Round start. תביא לו קיק מהקלן, זהו. מה? למה? זונה, הוא מצלם אותך, מצלם. אבל זה לא אני! אמא, יורים בי עם באגים. תראו אותי בפייל גיימפוד, בגול, מה, אתה תפות? די, תשאירו לי קיל אחד. הם איזיטים. מבטיח עם חרא של אני הרכב, מה זה? יוצא מהמשחק, בני זונות, עוד באמת אתם אותי רדת שלי. במידה. Bravo team wins. 0-3. I'm on it. Round start. כזה עליו. לפחות להרוג 2 הראונד הזה, 2. אני כמוהם, הפלמינגו הזה 1-5. אני עושה באג. אני מזיין אותם, תקשיב, אני עושה להם עם הסנייבר.
אמא. ואליי. אני לא יכול, תראה איך הוא יורה בי. וואי, מייבי, סטופ. אתה לא מעלה את זה. יאללה, מתחיל, אין לו שם. נו יאללה, אני יכול להיכנס כבר? דקה, אין לו מומנטו. מה? דקה, אין לו מומנטו. אני יודע שבמשחק קודם הייתי ראשון. מתעצבן. Bravo team. מסכנים, 6-0, אני לא מאמין. אני אוהב את קורסיס,